יש לי, תשמעו טוב, יש לי מכרה, קוראים אותה שרה. שרה זאתי היא אימא למשפחה מרובת בעל וגם כן מרובת ילדים. שרה יש לה הרבה ילדים קטנים. היא רוחצת אותם, רוחצת את הבגדים שלהם, הבגדים של בעלה ז'וז'ו, ושרה זאתי כל היום מחבשת תולה. מחבשת תולה. מחבשת תולה. אני שכחתי להגיד לכם משהו. כשאני אומרת את השם שרה, כולם אומרים מחבשת תולה. פעמיים, מחבשת תולה. כששומעים את השם של שרה. מחבשת? מחבשת תולה. להגיד מחבשת. שרה. רגע, שרה. יאללה כפרה עליכם, יאללה חלס. ושרה זאתי, בעל שלה קוראים אותו ז'וז'ו. ז'וז'ו עובד קשה מאוד. הוא בא בלילה, ז'וז'ו רוצה קצת פינוק בפרצוף שלו, פינוק בידיים שלו, פינוק ברגליים שלו, פינוק שמה, וגם כן שמה. אבל שרה מחבשת תולה, מחבשת תולה. מסכן ז'וז'ו, אין לו חר, לא ביום ובלילה. טוב, יש לי גם כן חבר, קוראים אותו מוריס. מוריס זה, יש לו ככה אולי 3, 4, 6, 251 יונים ויונות. הוא אוהב היונים שלו יותר מהאישה שלו, יותר מהילדים שלו, יותר מהעיניים שלו, כמו העיניים של שרה, כמו העיניים שלך. שרה שהיא מחבשת תולה, יותר מהעיניים שלכם בחיית העיניים שלי. יש לו גם כן מוריס שובח, והוא מחבש תולה. גם הוא? גם הוא. מוריס, הקשר המשפחתי, הנפשי שלו ליונים שלו, רעוע יותר. רעוע, אתם מבינים מה זה רעוע? אתם יודעים מה זה רעוע? לא. אני גם יודעים. יותר גרוע מהקשר המשפחתי שלו, עם האישה שלו, עם הילדים שלו, עם הדוד שלו, יותר רעוע, מאשר אם גם כן יותר רעוע משרה, שהיא מחבשת תולה, מסכינה. והיונים והיונות של מוריס עפות וחוזרים, עפות וחוזרים, וגם כן חוזרות ועפים. וככה הוא מטפל ביונים שלו וגם כן ביונות שלו. יום אחד היונים והיונות של מוריס הלכו לבית של שרה, שהיא מחבשת תולה, הלכו לבית של שרה. מה עשו בבית של שרה, שהיא מחבשת תולה, ועמדו על איך קוראים אותו זה? חוט ששמים שם את הבגדים. כביסה. איך קוראים אותו? נכון, חבלי כביסה, כן, חבלי כבישה, נכון, חבלי כבישה. הם עמדו על השמה, עמדו על החבלי כבישה, וחרבנו על הכביסה של שרה, שהיא מחבשת תולה. וואו, שרה זאתי קיבלה עצבים וקיבלה גם כן קלבץ'. אתם יודעים מה זה קלבץ'? לא. קלבץ'. אתם מבינים אותי? קלבץ'. ראתה ככה שרה שהיא מחבשת תולה. וואו. הלכה למוריס, אמרה למוריס, היונים שלך
חרבנו לי את הכביסה, אני אחרבן את הפרצוף שלך. וואו, שמע מוריס, קיבל עצבים וגם כן קיבל קלבץ. אתם יודעים מה זה? קלבץ. מה, לא עשו חיסון? התעצבן מוריס, אמר ככה את עושה לי? אמר לשרה שהיא מחבשת עולה, אני אראה לך מה זה. בא אליה הביתה, לקח הכביסה שלה, משם, איך קוראים את זה, החוטים הזה? חבלי כביסה, איווה. נכון, כפר עליכום. לקח הכביסה שלה, שם אותו בבוץ ככה. וואו, שרה. שהיא מחבשת עולה, קיבלה עצבים וקיבלה קלבץ, אבל קלבץ גדולה. מה עשתה שרה? שהיא מחבשת עולה. היא קראה את הדוד שלה גר בשדרות. שמה יש לו מפעל. במפעל שלו עובדים ככה אולי 2, 3, 5, 50 פועל ופועלת. וקראה אותו. הוא בא, הדוד שלה, עם כל הפועלת והפועלת שלו. הם באו כולם. אני רואה אתם מרותקים כולכם, טוב מאוד. באו כולם לבית של מי? של מוריס. ונתנו לו מכות. והרביצו אותו בפרצוף שלו, בתחת שלו, בביצים שלו. מוריס קיבל עצבים. וולי. קיבל עצבים וגם כן קלבץ. אבל הפעם הוא קיבל קלבץ. איזה קלבץ? גדולה. ככה גדולה, כמו כולכם גדול. אתם מבינים אותי? אני גם כן לא מבינה. בסדר. ראה מוריס שכולם באו, כל הדוד שלה עם הפועל והפועלת. הוא קרא לחברים שלו. אתם יודעים איפה? מאשדוד. מג'ימונה, משדרות, מבאר שבע, מאופקים, מירוחם, מאשדוד, וגם כן מקריית שמונה. הם באו כולם. אתם יודעים מי בא? ז'וז'ו. וגם כן בבר. ז'וז'ו ובבר ואלברט, וכולם קוראים אותם ז'וז'ו, בבר ואלברט. כולם קוראים אותם ככה. אין שם אחר, כולם ז'וז'ו, בבר ואלברט. והם באו, והם לקחו אבנים, ככה גדול, ובלוקים, ככה גדול, ומקלות, וברזלים, וגרזנים, וגם כן לומוסים. אתם יודעים מה זה לומוסים? לומוס, זה מה כשהבעל של שרה מתעצבן, נותן לה לומוס בראש. שרה, זאת אישה. מחבשת עולה. ועכשיו הם זרקו אחד על השני את הברזלים, ואת הלומוסים, ואת הבלוקים, ואת הגרזנים, ואת המלחמת עולם. מלחמה ענקית. ווילי, וואו, זה מלחמה ענקית. מה קרה? הגיעו גם כן משטרה. הגיעה משטרה. הגיע כוחות הביטחון. הגיעו כוחות חיילים כפר עליהם. הגיעו גם כן, איך קוראים אותם, אולי אתם יודעים, כוחות, לא, גם כן משמר הגבול,
נכון. אבל גם כן הגיעו... לא. גם כן הגיע כוחות המסערבים, אלה שכפר עליהם. הם לובשים בגדים של אישה, כפר עליהם, איך קוראים להם? כוחות מסערבים, איך קוראים אותם? אתם מבינים אותי? אני גם כן לא מבינה. והם באו לשם גם כן, והייתה מלחמת עולם. מלחמה ענקית. ואחר כך הגיעו גם כן עוד הרבה חיילים כפר עליהם, וגם כן הגיע הגה. אתם מבינים מי זה הגה? גם כן הגה. ואחר כך היו פצועים, מהמקלות והלומוסים. והגיע אחר כך אמבולנסים, אמבולנסים, איזה רעש, ומחבש. הייתה מלחמת עולם, מלחמה גדולה, ענקית. אתם לא יודעים מה זה מלחמה ענקית. כפר על החיילים שלנו, כפר על המסערבים האלה. הם עשו משהו. אבל אני רוצה להגיד לכם עכשיו משהו אחד. אני לא מבינה למה אומרים שהיונה מביאה את השלום. למה באמת, למה?